דברי הגינוי לסגן אלוף שלום אייזנר. אייזנר הושעה אתמול מתפקידו כסגן מפקד חטיבת הבקעה. הבוקר מוציאים גם ראש הממשלה וגם הרמטכ"ל תגובה לתמונות הקשות ומגנים את האירוע שלדבריהם אינו משקף את ערכי צה"ל. עופרה ישועה לייט מצטרפת אלינו, שלום לך. את פעילת שמאל ואת היית אתמול בנתב"ג, היית גם באירוע הזה? באירוע הזה לא הייתי, אבל הייתי באירועים דומים לו. כן. ואני יכולה לספר לך שהטלוויזיה תמיד מוזמנת לבוא עם מצלמות ולראות את האירוע מתחילתו ועד סופו. אי אפשר להתקרב לחייל צה"ל באירועים כאלה. הייתי בבילעין, הייתי בנעמי סלאח. זרקת אבנים על חיילים? זרקת אבנים על חיילים? את הוצאת את העין לחייל שם בבילעין? רגע, רגע, רגע. זה את הוצאת את העין שם, לא שנדע, מי הוציא את העין? את מכירה את זה שהוציא עין לחייל? חבר הכנסת בן-ארי. לא, לך ספרי לנו, מי הוציא עין לחייל בבילעין? שמעתי כאן כל כך הרבה שקרים, אני יכולה להגיד לך... לא הוציאו עין לחייל בבילעין? רגע, רגע, אתה אמרת את שלך עכשיו... כשפעילי שמאל נפצעים מירי של חיילי צה"ל, הם מיד מואשמים בזריקת אבנים, אין לזה שום הוכחה, אלה שקרים מוחלטים, וזה דרכו של הצבא, שלצערי הפך למוסד ליצור שקרים. אבל נכון הדבר שפעילי שמאל, אלה שהיו אתמול בנתב"ג, הישראלים שהיו בנתב"ג, אלה שבאו מחוץ לארץ, אלה שרחבו בכביש הבקעה וניסו, הם כולם רוצים לעשות פרובוקציה, הם כולם רוצים בעצם לגנות את ישראל, והתמונה התקשורתית שמצטיירת היא משרתת אותם בסופו של דבר, כשחייל צה"ל מכה פעיל כזה. תראי, נוכחותה של מצלמה באירוע אלים, היא משרתת את הצד החלש, זה נכון. כשמישהו בא לכאן לגנות את ישראל, ישראל הרוויחה ביושר את הגינוי. ישראל מתנהגת בצורה ראויה לגינוי. על זה אפשר להתווכח. אבל הביקוח הזה לא נשמע בישראל. אנחנו שומעים בדרך כלל את חבר הכנסת בן-ארי, שאומר מה שבא על דעתו. אנחנו, אנשים כמוני, לא מוזמנים לעתים קרובות לתקשורת. לא, אבל את לא עונה לעניין, וגם חבר הכנסת בן-ארי לא עונה לעניין. הטענה היא שיש כאן איזושהי פרובוקציה של הפעילים, לזה לא התייחסת, ואתה לא התייחסת לאירוע המבודד של הכמה שניות הללו, של התקיפה. אני אשאל אותך שאלה, בוא נשאל עניינית ואתה תענה לי. חבר הכנסת בן-ארי נסע לארצות הברית, במקרה נתנו לו ויזה. מה זה קשור? עוד פעם, זה שאלה כניסת ווי. מה זה קשור? אתה אומר ארצות הברית שייכת לאינדיאנים, אתם כובשים. אבל חבר הכנסת בן-ארי, אתה תמיד מורח לסיפור אחר. ישים לי אגרוף בפרצוף, זר לך לחלוטין, כי... לחסום כביש, חופש ביטוי, שיגיד מה שהוא רוצה. הם לא חסמו, הם רצו ללכת לחסום את כביש הבקעה. איך אתה יודע מה הם רצו? זה הנתון הבסיסי. זהו הנתון הבסיסי. של מי? של אופניים. של מי? עשו? רכבו על אופניים בכביש גם על רכיבה על אופניים, זו לא הייתה התגובה של צה"ל. רכבו על אופניים, רכבו על אופניים, ולכן צה"ל סמח"ט מעסיק את עצמו שם, משעמם לו. משעמם לו לסגן אלוף שלום אייזנר והוא בא להכות אנשים? זה הסיפור? באמת? אתם, תעשייה שלמה של הכפשת מדינת ישראל וחיילי צה"ל, אין פה טיפת בושה במקום הזה? הוא לא הגזים? רגע, מבחינתך זה תגובה ראויה? תגובה ציונית הולמת? הוא המעיט, הוא המעיט. אה, הוא היה צריך לעשות יותר? מה הוא היה צריך לראות בהם? אנדרסן הזה, יש לו חופש ביטוי בנרמרק. מה הוא היה צריך לעשות? אתה אומר שהוא המעיט. היה אפשר להשתמש גם בנעל הצבאית באותה הזדמנות. היה אפשר גם להשתמש בה כדי שיספר לחברים שלו שפה לא משמשים לא בוורדים, לא במכתבים. באלימות. מי שבא להשמיד אותנו. אגב, אני אומר לו באלימות. אתה לא רואה איך זה... האנשים האלה, האנשים האלה חוזרים. רגע, אבל אני שואל אותך, אתה לא רואה רק איך זה מזיק? אני רואה, אני רואה שזה מזיק. כלומר, האנשים האלה באו להגיד שמדינת ישראל כובשת, ואתה חולק על כך, ועכשיו הם גם רואים שהיא לא רק כובשת, אלא שהיא תצאה מגמדינה אלימה. את לא חולקת על כך, אני מבין. ואת מסכימה עם זה, את מסכימה עם זה, כנראה שזו מדינה כובשת. רק בוא נאמר, אנשים האלה לא חושבים שיהודה ושומרון זה שטח כבוש. הם חושבים שאוניברסיטת תל אביב ושכמוניס. אוקיי, בסדר. אל תגידי לי בסדר, זה מה שהם אמרו אתמול. פרי פלסטין, האם זה כולל, הנה תעני לי, האם זה כולל את אוניברסיטת תל אביב, פרי פלסטין? טוב, אני אשמח אם מדינת ישראל תכיר בלאום הישראלי ש... בו כל האזרחים האם פרי פלסטין זה כולל תל אביב, גברתי? האם פרי פלסטין, תוציא בבקשה את המעטפת. אין לי שום בעיה. בואו נשחק לפני כללי משחק של הדיון. אני עכשיו שואלת את עופרה ואני רוצה שהיא תענה. בבקשה ממך, כן. השימוש שלכם במילה פרובוקציה הוא מוזר בעיניי. אם כל גינוי וביקורת היא פרובוקציה, אם הגענו למצב שבמדינת ישראל, בתקשורת הישראלית, משתפת פעולה עם הרעיון שגינויה של ישראל הוא בבחינת פרובוקציה, אנחנו מרימים ידיים. מה זאת אומרת פרובוקציה? אני אומרת שמדינת ישראל... הם באו להביע הזדהות, קודם כל כי נתב"ג זה המקום היחידי שדרכו אפשר להגיע לבית לחם ולפלסטין. אין אפשרות אחרת. ישראל סוגרת את האזור הכבושים שלה, אי אפשר להגיע, הם היו אמורים להגיע לנתב"ג. אפשר להגיע לבית לחם?
דרך הביקה אפשר להגיע לבית לחם, מה המשקרים האלה? אנחנו מדברים על נתב"ג. או שאת לא מכירה את מפת הארץ, או שאת לא מכירה, או שאת חושבת שהציבור לא מכיר את מפת הארץ. אדוני מערבב שני סיפורים, אדוני מערבב שתי מעשיות. אנחנו מדברים על נתב"ג. כן, עכשיו אנחנו מדברים על נתב"ג, נכון. שדה התעופה שבו נוחתים מטוסים, ואנשים מגיעים מחוץ לארץ, נוחתים, כולם מגיעים דרך נתב"ג. לכן הם הגיעו. כוונתם הייתה לבוא ולהביע את הזדהותם עם הסבל הרב מאוד של האוכלוסייה הכבושה תחת המגף והקלגסות של צה"ל בפלסטין. טוב, הם רצו לעשות פרובוקציה. למה שהמדינה תיתן לפעילים שמגיעים מחול להפגין בתוך שדה התעופה שלה, רגע, ולעורר פרובוקציות? רוצים להפגין, יש שגרירות ישראל באירופה. למה לא? השאלה שלך היא בתוכה כבר משלבת את התעמולה השקרית. אבל אתם מתחמקים מהשאלה, תעני לשאלה עניינית. אני אענה לך, מאחר ששאלתך כללה מידע שקרי, אני אגיד לך, איש לא התכוון לעשות פרובוקציה. לעשות פרובוקציה בשדה התעופה, אנשים התכוונו לבוא לשדה התעופה, לעלות על אוטובוסים, הם בוודאי היו נוסעים את אותם השלטים שיש להם בכל מקום אחר, כמו שגם מישהו שבא לעלות לרגל, כל אחד הוא בא ומזהה את עצמו, הוא יבוא, מזהה את עצמו, עולה על האוטובוס ונוסע לבית לחם, לקרוא לזה פרובוקציה. אני לא יודעת למה אתה משתף איתי בזה פעולה, אתה עיתונאי. אתה היית שם אתמול, בסך הכל... בדרך כלל היה שקט במהלך נכון. היום הזה, כלומר לא היו באמת פרובוקציות, יכול להיות שהיה מי שרצה להעצים את העניין הזה. בהחלט. כן, שני דברים, דבר ראשון, אני לא משתף עם אף אחד פעולה, אני אומר מה שאני חושב ומה שאני רואה ומה שהייתי, וכמו שאני חושב שהוא לא בסדר, שהוא לא מגנה את התקיפה עצמה, אני חושב שגם את מתממת, זה אחד. ודבר שני, לגבי מה שהיה אתמול. אתמול בשדה התעופה, אני חייב להגיד שהרבה מהבלגן שהיה שם, היה בגללנו, בגלל הצלמים שהיו שם. אנחנו חיפשנו את התמונה, לא פחות משחיפשו בתקשורת הבינלאומית. טוב, היה מי שעשה בילדאפ לכל הסיפור הזה. נכון, והיו שם פעילי שמאל שהגיעו, ופעילי ימין, הגיעו לשם ברוך מרזל והגיע לשם איתמר בן גביר. והחיכוך הזה יוצר את הריב, יוצר את התמונה שאנחנו מחפשים, וזו התמונה שמשווקת גם הלאה. כלומר, הסיכון, המניעה, כל העניין שהיו שם כל כך הרבה כוחות וכל כך הרבה עיתונאים, זה יצר את הבלגן לא פחות מהמטס עצמו. בוא נגיד ככה, הגיעו ב-50 פעילים, היו שם 650 אנשי... אפילו 50, אני יכולה להבטיח לך. כמה? אפילו לא היו 50. אפילו לא 50, היו שם כוחות מאוד גדולים של משטרה. אנשים נעצרו בדרך, השם רק בכלל כף רגלם דרכה בשדה, הם עוד לא הצפיקו אפילו להוציא את השלט בגודל 4, של A4, ואני רוצה לומר לך עוד דבר הזה. הדבר הזה היה לגמרי מתוזמר, זה חלק ממערכה, אזרח ישראלי צריך לקום כל בוקר ולחשוב שרוצים לעשות לו פרובוקציה ולהשמיד אותו. טוב, רגע, אני רוצה לשאול אותך, סוג של מדיניות, סוג של מדיניות, סוג של מדיניות, סוג של מדיניות, מתי, ממש לא. אלה שלך, תודה רבה. אותך עצרו אתמול? לא, אבל עצרו חברה מאוד טובה שלי, שהיא ראתה את רעיון טלוויזיה, ואמרה, זה מזכיר לי את ארץ נהדרת, את יכולה לראות, שלחתי לכם ביוטיוב, צילמו את זה. אמרה, זה ארץ נהדרת, אמרו לגברת תעודת זהות, ולקחו אותה, ב-12 בלילה שחררתי אותה ממשטרת רמלה. חברה, אישה בגילי. נחמדה מאוד. אלה תמונות, אלה התמונות שלכם? של אנשים צעירים שאני מכירה שהיו שם. שהיו שם. גם הם נלקחו למשטרת רמלה, וזה בדיוק מה שהם עשו, נרימו שלט. כן, אגב, אתם מפגינים באופן שוטף, באופן תדיר? לא יודעת מה זה דומה למה קורית. אתם, יש הרבה הזדמנויות לבוא ולהפגין הזדהות עם הפלסטינים, עם מה שקורה פה, ולהפגין מורת רוח על מדינת ישראל. במדינת ישראל סותמת לכם את הפה? עד עכשיו, האמת היא, אתמול, אני בעיניי זאת הייתה עליית מדרגה, שאנשים באו ועדיין הם לא עשו כלום, וכבר עצרו אותם, זה, בא לשם בחור בשם רוני, שהטלוויזיה, ערוץ אחד, ביקש ממנו להתראיין, לפני שהוא בכלל, ברגע שהדליקו את הפנס, השוטר אמר לו, בוא, עצור אותך. זה באמת עליית מדרגה. זה לא היה, עד כה. מצטרף אלינו עכשיו יריב אופנהיימר, מזכ"ל, שלום עכשיו. שלום. אני מניחה שאתה לא מסכים עם חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, כלומר, בעניין הזה אפשר להניח, אבל אתה מקבל את הטיעונים של אופרה ושל שאר הפעילים שכאילו הייתה פה תמימות לחלוטין ורצון רק להביע הזדהות? יש כיבוש בשטחים. ראש הממשלה מנסה להעלים את המציאות הזאת ולהצביע על סוריה ואיראן ולטשטש את המציאות. הכיבוש הזה אולי בציבור הישראלי כבר התרגלנו, אבל בעולם לא התרגלו לכיבוש הזה. ומנסים לאתגר את הכיבוש הזה בהפגנות, באירועים, יש כאלה שיקראו לזה פרובוקציה. אבל אתם לא שותפים להפגנות של הקבוצות האלה. אנחנו לא שותפים, וגם מכיוון שאנחנו תנועה ישראלית, פטריוטית של ישראלים, ואם אנחנו נרצה להפגין... ואתה חושב שהם... נגד מדינת ישראל, פועלים נגד האינטרס של מדינת ישראל. אני לא יודע, אני בטוח שיש שם הרבה אנשים שבעד פתרון שתי המדינות וחושבים שישראל צריכה לחיות ליד העם הפלסטיני בשתי מדינות, ויש לי את המחנה משותף. ויש כאלה שאולי הם באמת חושבים שכל הרעיון הציוני הוא רעיון פסול. אני חושב שמדינה שבטוחה בעצמה, לא מדינה מפוחדת, לא צריכה להיבהל ולעמוד דום, וראש הממשלה לא צריך לשבת ולנסח פמפלט לכמה מאות פעילים שרוצים לבוא ולהפגין. אנחנו נתמודד, לא צריך לרדת מהפסים, ויש דברים שאותם אנשים מצביעים
עליהם, אנחנו נעים לנו לשכוח אותם, אבל הם קיימים, הכיבוש בשטחים קיים. דווקא אם אפשר על הדברים של בן ארי, אני שמח על הדברים שאומר, אני מקווה שהם גם הוקלטו. פעם הבאה שחייל צהל יפגע, אני מקווה שזה לא יקרה, במתנחל שנמצא על הכביש, האם נשמע את בן ארי שוב פעם יוצא נגד משפט השדה? האם עוד פעם נשמע את בן ארי אומר שצריך להיזהר ולא לשפוט את החיילים? הרי יש מסע רדיפה של המתנחלים אחרי המונה. אבל יכול להיות שבגלל שהקצין הזה חובש כיפה, אז התגובות האלה באות בעיקר מצד שמאל של המפה הפוליטית, ואם הוא לא היה חובש כיפה, אולי הייתה סלחנות גדולה יותר. אני יכול להתחייב שאם תהיה תמונה כזאת של קצין ישראלי שתוקף מתנחל בצורה כזאת, אני אומר את אותם דברים שאני אגיד היום גם על המקרה הזה. אני תוהה האם בן ארי יכול להתחייב על אותו הדבר. מסופקני, מכיוון שכבר ראינו אחרי המונה, הימין הישראלי רדף חיילים ושוטרים, ניסה לסגור לאנשים קריירות על סמך אמונה למען יראו ויראו. אז פתאום שמדובר במישהו שאינו מתנחל, הרסן מותר, וחבל שזה לא היה תקיף יותר. אני מקווה שנראה את תגובת הימין בפעם הבאה. אני אענה לזה אחד לאחד. קודם כל, בשבת האחרונה, ילד בן 8 במערת, בבית המכפלה, תפס את הגדר שליד בית המכפלה, תפסו אותו אנשי מג"ב, הדביקו אותו לקיר. איך אומרים? עיקו אותו, נמרצות את הילד בן 8, לא הייתה... כמובן הוגשה תלונה למשטרה. עכשיו, גם פה, אם אתה מוגשת, גם פה הייתה מוגשת תלונה, כמו באמונה. עכשיו באמונה היה מפקד, אלוף הפיקוד, אמר, יש לכם מלאות, אתם יודעים מה לעשות. נכנסו, 230 איש נפצעו, רובם הושפזו, אנשים עם נכות לכל החיים. טוב, אנחנו גם זוכרים את הפעילות של המתנחלים. אפשאי. ישבו בתוך הבתים, הילדים, אתם רואים בצלומים? לא, אבנים, אנחנו ראינו במצלת תמונות. אבנים, לא על ידי פילס. אני רוצה להודות לערוץ 99 על האיזון הקדוש. 3-1 וקודם עוד אחד, אתם טובים. אתה פשוט יכול להתמודד. אני מתמודד נהדר. זהו, מבחינתך זה לא הפרה של האיזון. אני מתמודד נהדר, כמו שאת יודעת, אבל לשם האיזון, יש גם כמה אנשי ימין נוספים שאפשר להזמין אותם לטובת כזה דבר, ולא להביא רק את הצד אחד של המפה הפוליטית. אתה מייצג נאמנה לפי דעתי את הצד האחר, אתה לא צריך עוד תגבורת. אבל אם אני מופיע פה, אבל אורית, אם אני מופיע פה פעם בארבעה חודשים בסך הכל, ויש פה אחרים שפעמיים בשבוע נמצאים פה. אנחנו לא מנהלים עכשיו את החשבונות האלה, אנחנו עכשיו מדברים החייל הזה, עשה את מה שהוא היה צריך לעשות. אנדרסן יכול להפגין בדנמרק, באולנד, איפה שהוא רוצה, הם באים ומציסים פה את השטח. תבואי לי שימון הצדיק, אמית שהם כבר, כשמאז שהם לא מגיעים לשם, רגוע שם לחלוטין. החבורה הזאת באה כל פעם להציס, משלמת כסף לערבים, בנווה צוף, בסוס, משלמת להם כדי להציס את האווירה, כדי שיגידו שהם סובלים. השייח ג'אברי זרק אותם מכל המדרגות, אומר להם, תפסיקו לבוא לפה. השייח ג'אברי בחברון, הוא היחסים שלו עם כשהם באו לחזון דוד, להחריב את בית הכנסת, הוא אמר להם, תלכו מפה, אני יש לי יחסים טובים עם המתנחלים. אני הבנתי את הנקודה, אבל אני רוצה לחזור בכל זאת לקצין הזה, לקצין צהל, שאגב, לא התקשורת שפתה אותו, אלא אלוף פיקוד אישה אותו. ראש הממשלה, ראש הממשלה... עזוב, ראש הממשלה לא שפט אותו. אלוף פיקוד החליט... קרא אותו. הוא מתח עליו ביקורת, אבל... זה התפקיד שלו, היה משפט, אתה ראית את הכל? אני לא יודע, רואה את התמונות. אני מהבוקר רוצה, מהבוקר אני כולי בחלחלה, שבוע הבא, שבוע הבא. חבר הכנסת בן ארי, התמונות קשות. התמונות קשות, אני רוצה שתכין את כל הנתונים. אני רוצה לראות את כל הנתונים. אתה חושב שכך צריך לנהוג? גם אם מישהו נורא נורא ירגיז אותך? תשמעי, זה דפוס התנהגות של קצין בכיר בצה"ל. אם אתה היית שם בשטח, ואני הייתי אגב לא פעם, גם עם אנשי, אני משרתים במילואים, כמו שהוא משרת עם אנשי ימין, נשרת עם אנשי שמאל. לא פעם אנשי השמאל מתנהגים הרבה יותר חמור מאשר אנשי הימין כשמגיעים לכאלה סיטואציות. זה בכלל לא קשור, אנחנו לא יודעים מה הייתה הסיטואציה. אף אחד לא הולך לשמאל וימין, וכאן זה בדיוק העניין. לא אף אחד לא הולך לזהות של אותו קצין. הקצין הזה היה יכול להיות קיבוצניק והיה יכול להיות מתנחל. השאלה היא איך צהל נראה, והסיפור הוא לא רק בתקרית הזאת, קרית הזאת. הרי בואו נניח, אף אחד לא רוצה לראות את קצין צהל מסיים. עם קריירה זה לא נעים. בוא נניח שהיינו מבליגים על זה. מה המסר לחיילים מחר? מחר תנקטו באלימות, כי הדבר הוא לגיטימי, מטוראי ועד רב אלוף. ולכן אי אפשר לעבור על הדברים האלה לסדר היום. גם ראש הממשלה עשה את המוטל עליו. אני מאוד מקווה שגם בשנים הבאות, כאשר יהיו מקרים כאלה ותמונות כאלו, מדינת ישראל השפויה, ימין ושמאל כאחד, יצאו נגד התמונות האלו, והשוליים ימשיכו לתמוך דווקא באלימים. המסר הוא, תגיש את הלחי השנייה, אל תילחם. טוב, אני לא חושב שזה המסר. אופרה, אני רוצה לחזור אלייך ולפעילות הזאת. יהיה המשך למה שהיה אתמול בנמל התעופה?
אנחנו, אין לנו שליטה על העולם, העולם רואה מה קורה פה. לא, אבל יש קשרים עם פעילי שמאל במקומות שונים בעולם. קשרים, בוודאי שיש קשרים, גם לכל מפלגה ולכל תנועה פוליטית יש לה את מי שמסמפת אותה בעולם, יש לנו, יש קשרים גם עם פלסטינים. כשאת אומרת לנו, לאיזה קבוצה את שייכת? אני לא שייכת, אין כאן שום קבוצות, אני שייכת לקבוצה שנקראת לא מצייתות, זאת לא עמותה. אנחנו נשים שהן מסיעות פלסטיניות לים. זה אנשים פרטיים לחלוטין. התארגנות פשוט לא כל כך מוכרת, לכן אני שואלת אותה. התארגנות היא מוכרת למדי, אנחנו מפרסמות מודעות, אנחנו עד כדי כך מוכרות שאפילו הייתי פה והתראיינתי בנושא הזה, כי המתנחלים דווקא תרחו לפרסם מודעה נגדנו. אנחנו אנשים פרטיים, שפועלים ממניעים הומניטריים. אין לי מושג, אני לא מנהלת... לא, את אומרת לא מצייתות. בקבוצה שלנו יש כמה עשרות. כמה עשרות? וזה רק נשים, זה פעולות פמיניסטית לחלוטין. שפועלות באיזה אופן בדרך כלל אתן פועלות? אנחנו מסיעות נשים וילדים פלסטינים שמעולם לא ראו את הים ואין להם אפשרות לעבור את המחסומים של ישראל, אנחנו לוקחים אותם לימי כיף בתל אביב, תוך כדי שאנחנו לא מבקשות אישורים מצה"ל, אנחנו פשוט מבריחות אותם במכוניות הפרטיות שלנו. זה ידוע, נחקרנו על זה במשטרה. נכון, הייתה כתבה גדולה באחד העיתונים לפני... הייתה כתבה על זה, זה לא דבר חדש, ובוודאי שהפעילות הזאת תימשך, וגם פעילויות אחרות יימשכו. אנחנו רוצות להפנות תשומת לב של הציבור הישראלי לכך שנעשים כאן דברים שלא יעשו, לצערנו, בחסות, מפני שהתקשורת בכלל לא מתעניינת במה שקורה שם. אם לא שני כתבים בעיתון הארץ, אף אחד לא היה יודע בכלל מה... את אומרת על מה שקורה בשטחים. בשטחים, בוודאי. תחת כיבוש ישראלי וצהל. נצרף אלינו עכשיו את רוני דניאל, הכתב לענייני צבא וביטחון של חדשות ערוץ 2. שלום לך. שלום וברכה. שמענו הבוקר גם את ראש הממשלה, גם את הרמטכ"ל מגנים. מה יהיה עם סגן אלוף אייזנר? אני לא יודע. סגן אלוף אייזנר עשה מעשה שלא יעשה. הוא יעמוד לדין? איך זה אמור להתגלגל מהרגע הזה ואילך? אני לא יודע איך זה ייגמר. בשלב הראשון, אלוף פיקוד המרכז הורה על בדיקה מאוד יסודית של כל הפרשה הזאת. גם את גרסתו שלו, שלא ממש שמענו. ובסופו של דבר החליטו את מה שהחליטו. זה בוודאי לא אירוע טוב. ובעיניי, בין אם צילמו את זה ובין אם לא צילמו את זה, זה אירוע לא טוב. יש קצת יותר מידע על הסיטואציה שהייתה שם? כי הטענה, אגב, שמענו אותה פה מחבר הכנסת מיכאל בן-ארי, אבל זו טענה שנשמעת במשך כל היום הזה, שאנחנו רואים רק, אני לא יודעת אם במרכאות או לא במרכאות, רק שש שניות מתוך האירוע עצמו. מה קרה קודם? מה היה מסביב? כבר יודעים? אני לא קיבלתי את הסרט המלא, אז אינני יודע מה היה בו, אם יש בו משהו. אני שומע גם, כמו כולם, את הטענות, שאותו אחד היקה חוות ושבר אצבע או את פרק כף היד של אותו קצין, ועדיין אני לא חושב שזה מצדיק את המעשה. אבל בין זה ובין ההתלהמות השוקקת הזאת סביב העניין, נדמה לי שהמרחק גדול. לטעמי הגדיל לעשות חבר הכנסת הדוקטור נחמן שי, שפעם אחת אומר שתמונות כאלה מהדהדות בעולם ועושות שם נורא והיום לישראל, ומצד שני הוא מבקש כינוס דחוף של ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, והמעשה הזה עצמו עוד מעצים את כל העניין. צריך לתת קודם כל לבדיקה יסודית, לראות מה קרה שם, לשמוע גם את החיילים האחרים שעמדו שם. החבורות האלה של המפגינים הם לא עושיות תמימות בכלל, הם רחוקים מזה. יש שם התגרויות אינסופיות, היום הרימו לי טלפון כמה קצינים שמשרתים שם במילואים, הם מתארים את המפגשים האלה בין התיאורים מאוד לא סימפטיים. אז יש קצין שבאמת איבד את ההשתונות ומותר לנו לתבוע ממנו שזה לא יקרה לו, אז הוא איבד את ההשתונות, פעל כפי שפעל, ועוד פעם זה לא ראוי לפעול כך. אבל הלו, לא עומדים שם מהצד השני ערימה של תמימים שרק רוצים לנסוע על כביש 90, על אופניים וליהנות מן הנוף המדברי היפהפה הזה. יש פה עניין אחר לגמרי. אז הצבא פעם אחת הושעה הסמח"ט, פעם שנייה תעשה בדיקה, ובסיומה יחליטו מה בגורלו. כל הרחש בחש גם אצלך באולפן מסביב, נדמה לי שהוא לא ממתין רגע אחד לברר את התמונה כולה. אז קצת קור רוח גם מול מעשה שלא יעשה. אז יש סיכוי שהוא בכלל יקבל סוג של משפט הוגן, או שבגלל הסערה התקשורתית ובגלל התמונות שהן צריך לומר קשות מאוד לצפייה, גורלו או הקריירה הצבאית שלו נגזרה? אורית,
בכל הכבוד והערכה שאני חש אלייך, אין לי שום יכולת לעמוד לאן זה יתגלגל ומה יפסיקו לו. הגדלתי את זה כמעשה שלא יעשה, מעשה חמור, אבל ודרך הנתיב הזה הדברים ייבדקו ברוח הזאת. אני חושב שצריך להשאיר לצבא לבדוק את העניין הזה, צריך להשאיר לצבא לפסוק את פסוקו בעניינו של אותו קצין, וזהו. וכל מה שקורה מסביב, בין אם זה מחזקים אותו ובין אם תוקפים אותו, הוא לא ממש מן העניין. יש לנו איזושהי תכונת היסטריה נוראית מול התמונות האלה. זה ברור שזה מבוכה, ברור שתמונות כאלה הן גורמות לחוש לא טוב, אבל עוד פעם, הגיע הזמן שגם בציבור בישראל יבינו שהאנשים האלה שבאים כאן להפגין, שעוטפים אותם באיזה מין עטיפות של איזה אידיאליסטים שרוצים לשמור פה שכולם יתנהגו כראוי, הם רחוקים מאוד מלהיות כאלה. אז גם את זה צריך להניח על כפות המאזניים. אני לא יודע אם זה יקל בעונשו, אינני יודע אם יש איזה טיעון שיכול להקל, אבל לפחות לנו, שתהיה לנו תמונה מלאה, וזה מצריך טיפה סבלנות. רוני דניאל, תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם. תודה רבה. חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, את רוצה עוד מילה אחרונה לסיום? אני רוצה לומר שהשאלה לגבי המשפט, משפט כבר נעשה. לצערנו הרב, הקריירה של אייזנר נגמרה מצד כזה או מצד אחר. האכזבה שלי מראש הממשלה, קצין של 20 שנה בצבא, אתה גוזר את גורלו ברגע אחד, בתמונות ארוחות, זה הדבר המבחיל ביותר שחוויתי בזמן האחרון. חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, תודה רבה לך על הדברים האלה, ואני רוצה התייחסות שלך, אופרה ישועה לייט, לדברים שאמר רוני דניאל. הוא אומר, התמונה לא שלמה. כשאנחנו רואים את התמונות האלה, אנחנו לא רואים את הפרובוקציה, ואנחנו לא רואים את המעשים ואת ההתגרויות של הקבוצות האלה שבאות לכאן, והן מוכות אולי לטעמן בצדק, אבל הן גם מותחות את הגבול קצת יותר מדי. השאלה מה נקרא הגבול? רוני דניאל כבר שנים רבות מייצג קו מאוד תומך בלאומנות הישראלית לטעמי, בצבאיות הישראלית לטעמי. הוא מאוד מוזמן להצטרף, אני הכרתי אותו כשהייתי בדובר צה"ל, הוא מוזמן להצטרף לכל הפגנת שמאל ולראות ולזהות ולצלם איפה הוא רואה את אותם אלמנטים אלימים שהוא רואה, כי אני לא רואה אותם. המסע הזה על האופניים, אין בכלל פלסטינים שיש להם אופניים, תשובה למה שאמר כאן מיכאל בן-ארי, איזה פלסטינים בכלל נושא על אופניים נושאי אופניים הם לא ידועים כאנשים אלימים, גם אין להם שום אופציה להתקרב לחייל צהל ולסכן אותו. לירוק עליו, זה לא יעלה על הדעת. לירוק זה פריבילגיה של מתנחלים. מעולם לא ראיתי פעיל שמאל יורק. טוב, אני חושב שגם את מתממת בהקשר הזה. אני רוצה דווקא להסתכל על הצד החיובי. ולי יש גאווה מסוימת היום בבוקר, שאירוע כזה, אולי במדינות אחרות היה עובר לסדר היום, אבל במדינת ישראל הוא מכתיב סדר יום, הוא גורם גם לראש הממשלה להוציא הודעה, זה בעיניי לא מובן מאליו, וזה לפחות סוג של תעודת כבוד למדינת ישראל. הרחש בחש שרוני דניאל אמר, הרחש בחש הזה, זאת הערכיות והמוסריות של החברה הישראלית שעדיין שומרת על המושגים האלו, ובעיניי זאת נקודת אור בסיפור הזה. אני חושב שהקצין לא יקודם? אני חושב שהוא לא יקודם במהרה, ואני חושב שהדיון הציבורי שפותח מהדורות בישראל יותר מבעולם, הוא עוד של כבוד לחברה הישראלית עדיין. יריב אופנהיימר, עופרה ישועה לייט, תודה רבה לשניכם.